ניצולי שואה שרובם עברו את גיל ה-90 וחלקם עברו את גיל ה-100. כשסיפרתי להם שהחג הזה, שגב מכין להם ארוחת חג, הם היו מאושרים, יצאו מגדרם. אז ספר להם שמי שעושה את העבודה האמיתית זה כל האנשים האלו שעזבו את הילדים ואת העבודה ואת החיים ואת כל ההכנות של החג ובאו לכל הדבר הזה, וזה לא לעשות אוף שתיים. עד עכשיו נארזו 200 מנות, מדובר על עוד אלפים, וכל הכבוד לכם. ואני רוצה לבוא לשם לבשל להם, אמרתי לך את זה לפני זה, אז אני רוצה, הזמנת אותי. תגור, זהו. אני רוצה לבוא לשם לבשל. כל כך הרבה משפחות שגם השנה, אבל בכל שנה מתקשים לחגוג חג בכבוד. גם אנשים שכמובן מתקשים ברמה הכלכלית, אבל אנשים שהם גם בודדים כל השנה, ניצולי שואה, שנמצאים תחת ארגון יד עזר לחבר, ארגון מדהים שבסיסו בחיפה, עיר הולדתי. חג שמח!